עוד פעם? אני אמורה לספורט של כיתה ג', אז אמורה לספורט, או יש גם אמורה לספורט, אז הם רצו לשחקו משחק ושאלו אותם אם אפשר לשחק עוד פעם. אז כזה, הם אמרו, תשאלו את עמרי, אז שאלתי, זה ישמח אתכם? אז אמרו, כן, אז לא. מצחיק. אז רגע, אתה כמה זמן כבר בטקוונדו? שנה שלישית. רגע, רגע, זה גופים, נכון? זה לא קיואים. מה זה קיואים? זה הרמות, כאילו, חגורה כחולה זה חמש, זה חמש גופ, כאילו, אתה יורד מ-10. קיופ, לא גופ. איך? קיופ. כן, אני זכרתי שבטקוונדו זה הולך אחרת. זה... כן, כן, כאילו בטקוונדו... כן, לא, בקראטה זה יותר קשה ויש יותר חגורות. בחגורה, בקראטה זה קיואים, כן. לא, בקראטה גם צריך יותר כוח, פחות מישהו. נכון. אז אפשר להזמין פה איזה דוליו צ'אגי? הזאת? נכון, אתה צודק. אני יכול לעשות את זה, אבל להגיע בערך לגובה כזה. אחר כך, אחר כך. לא, לא, מה מילה. זה אנצ'גי. זה אנצ'גי. דוליו צ'אגי זה, כן, זהו, זה דוליו צ'אגי. לא, דוליו צ'אגי זה מסובבת. זה לא חשוב גובה. ככה? כן, זה דוליו צ'אגי. לראש. נכון. לא, זה לא משנה. זה משנה? מה? אתה. אני אצלי זה רק נדבק עם השנים מהקראטה. ומה עם אפצ'אגי? אפשר לאפצ'אגי להזמין? כן, אז אני לא זוכר איך קוראים לזה בטקוונדו. יפה. כן. זה כמו ככה, אתם זוכרים בקראטה, ככה טוגרי? אתה זוכר, זה ככה טוגרי. יש מייגרי. מייגרי, נכון. יוקו גרי. נכון, יוקו גרי זה כמו יופצ'אגי של טקוונדו. מאוושי גרי, נכון. ואת זה לא למדתי. אושירו גרי. כן, את זה לא למדתי. לזה בחום פיצ'ק. זהו שירו גרי, אני לא זוכר איך בטקוונדו זה נקרא, אבל קראתי זה שירו. פיצ'גי, הרגע אמרתי. אוקיי. אבל אתה יוצא לי מהפריים כל הזמן. למה קראת אותה יודע? מה? למה קראת אותה יודע? המון. אני יודע ארבע קומסל. בדן ראשון אתה עושה את כל ההיינים, כל הנידנים, כל הטקיים, כל ההיג'רים, כל הסדרות, זה כבר 15. אני ידעתי רק את קאטה קידו, היין שודן, היין נידן. אז כל ההיין נידן, היין שודן, היין נידן, היין סנדן, את כל זה, כאילו... היין סנדן אני כמעט בטוח שידעתי. יכול להיות, כן, אתה היית צריך לעשות... אתה היית צריך לעשות... מה? הגעתי לכתומה אחרי. בכתומה היית צריך לעשות היין סנדן, אני גם חושב. אני יודע פונס עד פונס ארבע. טוב, אני לא מכיר את זה. מסתכל. זה השיר האחרון שלמדתי. נו, זה דומה נורא להיין שודן. ברור, אבל זה נורא דומה להיין שודן, ממש ממש כמעט אותו דבר. יפה מאוד. לא, לא. לא, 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 לא. לא, לא, לא. נו. אני כזה מסתכל על חנות, פתאום אימא שומעת בום כזה, אני כזה, ואיך ככה מסתכל ככה, פתאום דופק את העמוד. אוי אוי. עשיתי פה שקע קטן, אבל באמת. שלא ייגמר בחליפה? כן. 52. כן? אז אתה אומר לך 54. לא, של סבא זה כמו 64. ה-52 של סבא כשזה 54, אז שלי 40 זה כאילו... זה כמו 42 בעצם. קיצור, יש 10 מידות, 12 מידות ביני לבין סבא שלך. My sons. אתה טוב, כרמלי, איזה יופי, כל כך יפה.